לפעמים אני חושבת שבית בשבילך הוא לא כמו המשמעות של בית לרוב האנשים. נחסן את החיים שלך ואת החיים של החתולים שאת מטפלת בהם, ואין צורך רציונלי לטפל בבית. אני כאילו מתייחסת את מה שקורה אליי כאן, או בכלל, כאילו זה מישהי אחר, זה לא אני. ועד שאני לא אעכל את זה, שאני היא זאת שבזבל, אז אני לא אוכל לצאת מהזבל.